או שהפוך, אשכנזייה מתחתנת עם מרוקאי. עושה לו בערב שבת את זה שזז. רגל עם פרוטזה, איך קוראים לזה? רגל קרושה, כבד קצוץ, קישקה, כל המחלות. לגברת, זה, יש גם גפילד זה. אחד אמר לי, אמרתי לאשכנזי, אחד אם אתה סוחב בים ואתה רואה דג, איך אתה יודע שהדג הזה גפילדי פיש? פשוט, יש לו גזר על הראש, אתה ישר בולד מרחוק. מגיע למכולת, בא לבעל המכולת, תגיד לי, בת כמה אני נראית לך? בעל המכולת אומר לה, 31? 52.